הג'אמפ שוט הזה לא טוב. למה לא לשחק בוליבול על ג'ארד ארקה? קח את הגוף שלך, תיכנס, הרי מה הוא יעשה? בלתי. כן, אכן כן. היה מועלם ממש מול הפנים, הוא ראה את זה הרבה יותר טוב מכולם. אז בואו נראה את זה לכולם. התפיסה האחורית הזאת, זה מה שהפך את זה לבלתי. כאן, ההמשך, הנה, רואה? תרשה לי. אני מרשה לך. אני מסביר מה מועלם עשה, לא אמרתי מצדיק. כן, אוקיי. יש על זה צ'אלנג' של אברהמי. אם אני בנעליו של שרון אברהמי, אני לוקח את הצ'אלנג'. כן, כן. כן, זה גם... לא הייתה פה, אתה יודע, לפעמים אנחנו מכניסים את המילה זדון באירוע. לא יודע אם הייתה פה כוונת זדון. אני חושב שבספר החוקה ומכניקת השיפוט יש סעיף זדון. השופט צריך עוד זוג עיניים? עם מבצע כזה מרוויחים פעמיים. השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנת? מבצע בקרולינה למקה. 2 זוגות משקפי ראייה ב-300 שקלים. קרולינה למקה ברלין. יש לנו את זה או לא? מהלך אחרון. אוקיי. זה לא פאול אפילו בכלל, ופה... מהצד השני רואים את זה, הוא מושך אותו מהצד ה... צריכים את ה... יש לנו זווית מהצד של כפיר, מהצד של כפיר. מצלמה הקובעת תהיה מה שראינו קודם, מהזווית השנייה. מאסטר קאמרה יש? מושך אותו מהיד פה, עם יד... מאסטר קאמרה יש? הנה, הזווית הזאת אולי שנייה, אחרי שהוא עובר אותו, יד ימין, הוא מושך אותו מאחורה. כן, כן, רגע. והילוך איתי, פה. הוא איבד את הכדור כאן. איבד את הכדור, עבר אותו כבר. הוא לא הולך לכדור כאן. עכשיו עם יד ימין, הוא מושך אותו מאחורה. מושך אותו, תופס אותו ביד. מושך אותו מצד שמאל. אין ניסיון לשחק בכדור. טוב, אתה יודע, זה מסוג השריקות בסוף בעצם אתה הולך עם השריקה ששרקת באורגינל. It was not our foul, but it's no attempt to play the ball. This is the reason. This is the criteria. I know it was not tough, but it's not has to be tough. מה? שרון? זה הקריטריון. טוב, עם ווילר איכשהו ליבי איתו. ושוב אני חוזר למילת הזדון. לא, אתה יודע, הוא פספס את הכדור, הוא הלך לכיוונו. בימי